אנחנו עכשיו עם סטטוסקופ. מערכת הבחירות הזו אולי יותר מתמיד תהיה רוויה בעקיצות, הלצות, בדיחות, ביטויי סאטירה, ובעיקר כל מה שאפשר לעשות כדי להנגיש מסרים ברשתות החברתיות. בימים אלה כלל הפוליטיקאים מכל המפלגות נכנסים לכוננות ספיגה. אין ברירה, כנראה, כיוון שהיצירתיות של הגולשים נמצאת בסי. הנה הכתבה. מהפך! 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 עוד לפני נאום המהפך שפשט על כל חלקה ברשת, יושב ראש האופוזיציה הפך לאטרקציית הבחירות בקרב הגולשים. תכירו, בוז'י עושה דברים חמודים. עמוד פייסבוק שמנסה להתמודד עם הבעיה המרכזית של הרצוג בקרב הציבור. קריזמה. חזרתי קצת צרוד, אז נא לסלוח לי. אם יש משהו שלא נאמר על החיבור בין הרצוג ללבני, אז כנראה שניתן לאתר אותו עכשיו ברשת. בוז'י, תזכור, אם תובעים שעתיים ראשונות, אתה במים. סוג של טנגו שלא ברור מי המוביל בו, בוז'י ריינג'רס האדום, או בוז'י שעושה בית ספר לצמד נוכלים שנמצאים מאחוריו, בסרט המוכר שכחו אותי בבית. בקיצור, כל מה שאפשר לעשות כדי להקצין את החמידות של יושב ראש האופוזיציה. הוא יודע איפה הכסף, הוא ידאג לרכבת הקלה, יפתור את מצוקת הדיור, תמיד כמובן יאמר את האמת, ובעיקר ירכיב את הממשלה הבאה. נראה. בסך הכל לקחנו איזושהי תפיסה רווחת לגביו, איזושהי תדמית שדפקה בו, והקצנו אותה בקטע של הפוך על הפוך. וגם האתר הזה לא מתעסקים עם הבוז'י, מנסה לחזק את תדמיתו של הרצוג, אבל הטקטיקה מנוגדת, אולי אפילו הפוכה. בוז'י כאן הוא קזבלן, חברו הטוב של צ'אק נוריס, מחכב בסרט לא ארץ לכנונים, מחכב גם בחסמבה, הוא ולבני משתפים פעולה במאבק נגד כוחות האופל במטריקס, ולסיכום הרצוג, או כפי שהוא לא אוהב שקוראים לו בוז'י, כמשה במעמד לוחות הברית. חושבים שזה מנותק מהמציאות, אולי אפילו מגוחך? אז מסתבר שהרצוג בעצמו ראה את הטרנד החדש והגיב אליו בדף הפייסבוק שלו. ראיתי היום לראשונה את העמוד "לא מתעסקים עם הבוז'י" כתב, צחקתי ושמחתי שהמסר נקלט. אנחנו פה כדי להילחם על העתיד של כולנו. העמוד לא בא מזווית מרושעת, אלא מזווית אוהדת בסך הכל. זה נותן איזושהי קונטרה על היריבים שלו שיוצאים נגדו. באווירה של העדת הרצוג ואיבה כלפי נתניהו בקרב הגולשים נמצא גם הדף הזה, מועמדים שעדיפים על ביבי. ביניהם פרנק אנדרווד מבית הקלפים, B12 שטוב לבריאות הלב, חמין שדואג להשאיר את הגז הטבעי אצלנו, פרומפטר שתמיד אומר את הדברים הנכונים, ואקספלורר שלפחות מודיע לפני שהוא קורס. הקצב גידול של הדף? שהוא תוך פחות משבוע הגיע ל-10,000 עוקבים, רק מראה שבאמת יש פה איזה קונצנזוס מסוים, שהבן אדם הפך לסוג של פרסונה נון גרטה, כמו שאומרים, וזה ניכר בפייסבוק. בניגוד להרצוג ונתניהו, מפלגתו החדשה של משה כחלון כולנו הוציאה מהגולשים רגשות נוסטלגיה. מי מאיתנו לא זוכר את שבועון הילדים הפופולרי, זה שבהשראתו נפתח דף פייסבוק פיקטיבי למפלגה, שבו יש בעיקר הלצות על הנער מגבעת אולגה עם סטטוסים אמיתיים כביכול. סקר ערוץ 2 מעניק למפלגת כולנו בראשות השר לשעבר משה כחלון 9 מנדטים. זוהי עלייה של 9 מנדטים עבור מפלגתנו, נכתב באחד הסטטוסים. סליחה. ואם מדברים על סאטירה ופרודיה, אי אפשר באמת בלי האיש הזה, השר נפתלי בנט, שהרשת מחזירה לו את התבשיל שקדח בעצמו. נפתלי בנט, העמוד הלא רשמי, מציג אותו ככל יכול. יורה במטווח 21 כדורים, פוגע 27 פעמים, מטביע מחבלים על יבשה, משאיר הודעה לפני הצפצוף, וגם יכול לחזור חזרה בזמן לעתיד. אז במערכת הבחירות הזו נראה שכל הפוליטיקאים הבכירים יקבלו מהרשת חיבוק, אבל אם כבר מנותק אצל לפיד, הקנק מהחיבוק כבר נשמע והורגש מזמן. אתה מנותק.